אז פה הוא הספר שהוצגו בפני רמנה מהרשי, מודפסות כאן התשובות לחלק מהשאלות שהוצגו בפניו מדי פעם. שאלות אלו מתעוררות ברבים מאיתנו ואנו נאבקים עם עצמנו כדי לפתור אותן. התשובות הניתנות כאן על ידי מהרשי מהוות דוגמה תמציתית לתובנה אלוהית והן מושתתות על ידיעתו והתנסותו הבלתי אמצעית של בגוואן. תשובותיו הן בעלות ערך לא ישוער למחפש הרציני והכן של האמת המוחלטת. האמת המוחלטת והעמוקה הקובעת שהמציאות האמיתית האחת והיחידה היא זו של העצמי המוחלט. אוקיי, בוא נראה. דבר ראשון שואלים אותו, מהי המטרה הנעלה ביותר בהתנסותו הרוחנית של האדם? מימוש העצמיות. מהי המטרה הנעלה ביותר בהתנסותו הרוחנית של האדם? אז יש פה מטרה. למה? כי אני מתחיל בנקודת פתיחה שיש עבר ויש עתיד. אז הוא עונה לו מימוש העצמיות. עכשיו נראה... אז התשובה הזאת חשובה להפנים? משהו ענה? חשובה? אבל גם אני קצת שואלת את עצמי בהקשר של הדברים שהיא אמרה על הממד שהוא בכל זאת בהתאבות. וזה ממד? של נניח של התרגול, של הספידה, של החקירה, שגם קודם מה שאתה אמרת שבהתחלה יש מרווחים שהם גדולים יותר ואחר כך הם הולכים ומצטמצמים עד שיש ישות מוחלטת בעצמי כל הזמן. אז בכל זאת יש איזה מימד שהוא כן בהתהוות. זה מימד החלום. הוא נראה בהתהוות. הוא נראה רק כתוצאה מזיכרון. זיכרון יוצר את אשליית ההמשכיות, נכון? בגלל זה זה נראה שזה בהתהוות. רק אם מסתכלים, אין באמת התהוות. זה רגע ברגע ברגע ברגע. אתם רגע יכולים לחוות את עצמכם, רגע יש חקירה, רגע שנייה יש יחכה, רגע אחרי זה פתאום זה זוהר מעצמו. אין שום רצף. אנחנו חוזרים. מה עוד יש לעשות? למחפש שהוא רציני וכן, כנה, מה עוד יש לעשות? זה או להזדהות, להמשיך לסבול, או להשתחרר מההזדהות, לפחות בשלב הראשון. כי את בודה שאלו, מה זה הערה? אז הוא ענה להם שזה היעדר סבל. ואז שאלו אותו, ואז מה? אז הוא אמר, תמצא בעצמך. אז יש חיפוש. כן? זה פרדוקס, דיברנו על זה, בתוך הזה. זה חיפוש שבסוף מראה שלא היה חיפוש. שהמחפש לא היה קיים. האמת שזה קיים במדים של חלל וזמן ממילא, זאת אומרת, הזמן הוא קיים עד שהוא נפסק, ואז כשהוא נפסק אז אין זמן. אז לא, היום כל המדם מתעסק עם זה. אז אין זמן, כאילו הפרדוקס הזה של הזמן והחלל קיים בזמן וחיים, וממילא אני הילאיתם את זה, הם הורסים את עצמם, כן. אז לא יכול להיות זמן וחלל, וגם אפילו כשאתה שואל את עצמך, לפעמים אתה שואל אותנו כאן מה אתה חווה עכשיו. לפעמים אתה מצביע שצריך לחוות, זאת אומרת שצריך שיש איזושהי חוויה לא אמצעית, לא מתווכת על ידי המחשבה, אבל תמיד כשאתה שואל את זה, אני אישית לא חווה כלום. כאילו אני מרגיש שאין כלום. כי אם אתה כאן ועכשיו, אז אין אפילו כאן ועכשיו, זאת אומרת, זה הכל מתבטל. רק הכלום הזה הוא מה זה? עצמי.
אז בעצם... יותר טוב מאשר משהו. כן, אז... זה לא כלום, זה מלאות. רק... בסדר. כי זה יכול להיות כלום, זה יכול להיות מלאות, זה יכול להיות נוכחות, זה יכול להיות דממה מוחלטת, זה יכול להיות שקט, זה יכול להיות שלווה. לא עולה לי אף אחד מהדברים האלה כשאני קודם. זה בטח שלא זמן ולא חלל.